אתה מתרגש, תוכנית ראשונה. בטח, תוכנית ראשונה. תוכנית ראשונה. פה בהתרגשות. זה פודקאסט באמת, החיים כסטארט-אפ. מדהים. אני כל כך שמחה להתוות את הדרך, כאילו, של הפודקאסט שלך. אני, זה הולך להיות קיצוני, תתכונן. אני מוכן. סתם, אני אפילו לא יודעת על מה אנחנו מדברים היום. אבל עדיין אני רוצה להכניס אווירה כזאת מעניינת לסיפור. מדהים, אני חושב באופן כללי, כאילו, קיצוניות זה דבר מדהים, כי זה בונה אותנו. נכון. אנחנו מגיעים למקומות קיצוניים, סימן שעשינו משהו נכון. נכון, נכון. כי להישאר באזור הנוחות, זה משהו שהוא... נכון. אפשר להישאר באזור הנוחות כל החיים. אבל היופי בנקודות קיצון האלה, שזה מה שמבנה אותנו, את הלמידה ואת הצמיחה. זה נכון. זהירות זה ממכר. לגמרי. זהירות זה ממכר. האמת היא, אני אשמח, אולי תתחיל עם נקודת קיצון. נקודת קיצון. שלך, התנועה, שעולה לך. אני חושבת, התנועה שלי במרחב היא בהכרח של תנועות חדות. לפני שנים, אני חושבת חמש שנים, איבדתי את, ה, <laughs> את העניין של העדינות, בגלל שהדבר שמוביל אותי מרגע לרגע, משתנה מרגע לרגע, וכל מה שהשתנה זה הרגישות שלי לאותו רגע. הייתי ברורה. היית מש... הייתי ברורה. זאת אומרת, זה, אין לי, אין לי, אה, אני יושבת ועושה סוואט, ואני נורא מגדירה מטרות, ויש לי, אה, יש לי סכמה, יש לי מבנה, נאמר, רחב. אבל כל יום שאני קם בבוקר, אני כמעט לא מסתכלת, יש לי מלא פגישות על היומן, אבל אני לא מסתכלת, אני צפה. אני ממש לוקחת את זה, כי אני לא רוצה להגיע עם שום דעה מוקדמת לפני מה שאני פוגשת, וזה מה שמתווה לי את העתיד ואת ה, את מחר בבוקר ואת יום אחרי זה. כאילו, עכשיו אני באמת הגעתי לאיפוס, אני הגעתי לאפס, כי הייתי חודש ביוון. חודש, 30 יום, זה לא קורה. זה היה, בחיים לא חוויתי טריפ כזה. אפרופו <tripping> טריפים. Uh, ואני ממשיכה כאילו עד שאתה עוצר. לא, זה מעולה. אז ש... הייתי ביוון והצלחתי להתנתק uh, לחלוטין מכל מה שהיה חלק מהיומיום שלי. עכשיו, אני עושה כרגע פרויקט בימים אלה, שאני מקדישה לו, נאמר, 18 שעות ביום. <laughs> גם בין הפגישות, ה... ה... אני בתוך העבודה וביצירה ביחד עם חברה משותפת שלנו, נרקי סלון, אנחנו מקימות... Uh, אדמות מרפא בישראל, בעולם, את הסקשן הזה בכלל, וזה דורש המון המון מאמצים להחזיק את זה, כי זה רעיון. זה רעיון. זה רצון. זה רעיון עם תכלית, ויש לזה לוז, ואנחנו עומדות בלוז. <laughs> אבל כרגע, בטווח הזה, אם זה לא קיים בפועל ביומן, זה בראש. כי אין לזה מסה קריטית עדיין בשום מקום. אני חושב שזה, קודם כל זה כלי פרקטי מדהים לחיות את החיים. מדהים, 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 מדהים. שזה, הוא פשוט כל כך, אבל כל כך נכון. נכון. ומה היה, אפרופו נחזור לרגע הזה, שוב, רגע מעניין. מה היה לך הסוויץ' הזה, כן? שעברת לחיות בצורה הזאת? או, וואו. זה היה הרבה, זה היה רצף של סוויצ'ים. והרבה דברים שהצטברו לפני ההבנה המאוד פשוטה, שאני הכי טובה ברגע הזה, שאני הכי מלאה בעצמי, הכי יודעת את עצמי, הכי במודעות אה, ברגע הזה. וגיליתי את זה בטלוויזיה. גיליתי את זה בטלוויזיה, אה, בשידורים חיים, כל מי שעושה טלוויזיה, בטח פריים טעם יודע, בשידורים חיים זה התוכניות הכי טובות, כי זה דורש להביא את הפוטנציאל. המקסימלי שלנו כפרופורמרים. אז אנחנו הולכים מצחיקים, ואנחנו חדים, ואנחנו בטיימינג כאילו מפתיע, ואנחנו מחזיקים את התוכנית, ואנחנו מעבירים את ההתרגשות דרכנו, ואת התדר הזה של השידור חי, שמרגישים בצד השני את, ה... את האולפן, את החבר'ה יושבים ובלחץ, והבמאי, וכולם בלחץ, ויש מיליונים, ויש פרסומות, ויש מפרסמים, ו... ואז אני מחזיקה את זה. אני מחזיקה את כל הדבר הזה. וככל שאני יותר מתרחקת מתסריטים ויותר מחלישה את האוזנייה, אני יותר טובה. וגיליתי את זה שכבר יש פחות ופחות במאסטר שף. עכשיו סיימתי צילומים של עונה, היא תשודר עוד מעט, אני חושבת בסוף ספטמבר. מרגש ספטבר. מאוד. כן, אני נורא לא מתרגשת מזה. וכבר אין לנו שידורים חיים, זה הכל מצולם מראש. צילמנו הכל מראש, גם מה שהעונה הקודמת צולמה מראש, כבר... אז זה פחות ריגושי. אני, בתוכנית הבוקר שעשיתי בזמנו, הייתי מדהימה. כי הייתי. הייתי נוכחת ונורא הייתי קשובה, כמו שאני קשובה לך עכשיו. מדהים, ואני חושב שזה מאוד מתחבר. אז הפודקאסט נקרא חיים כסטארט-אפ. כן. Yeah. והחיים כסטארט-אפ, אני רואה את זה מאוד כ... את החיים כמשחק. וזה מאוד מתחבר, אני חושב, למה, ש... למה שאת אמרת על הנקודות האלה שלוקחים... חד משמעית. לוקחים את החיים כ... כמשחק. אז אני אשמע אולי שתגידי, מה אומר לך שאני אומר החיים כסטארט-אפ? מה... מה עולה לך בראש? Uh, אומר לי, מחוץ לגבולות uh, הזמן שאנחנו בדרך כלל מכילים על עצמנו, מחוץ לתקרות הזכוכית, uh, שנים, כילדה, הייתי הולכת עם שעונים, שנים. יש לי קטע הזה, יש לי, יש לי קטעים, אני עכשיו הוצאת מהארון בהרבה דברים, גם רוחניים, כמו שכבר שמעת, אבל גם, כאילו, יש לי מלא מוזרויות, מלא. ותמיד הצנעתי את זה כמישהי שמצייתת לחוקי הפריים טיים ושומרת על איזושהי... מיכל של העם ושל כולם, אבל זה, עשיתי תנועה חדה okay. אה, מלהיות מיכל אנסקי שכולם מכירים ונמצאת בדינמיקה מאוד מסוימת, עברתי לתוכנית חדשה של מאסטר שף, זה בעצם התשובה לשאלה הקודמת שלך. אני לא ליניארית, זה הפרעת okay. קשב נוראית. אבל זה מאוד מעניין לראות, כי אני עובדת בזיגזגים. זה מדהים, אני חושב, אני מסתכל על זה כרכבת הרים. כן. וזה אותו דבר, הזיגזגים האלה, זה מה שבסופו של דבר בונה אותנו. נכון. אז אני מהר אסביר לך שפשוט הלכתי, זזתי את הגבינה שלי, הלכתי אל הלא מוכר, בדקנו שופטים חדשים, הצטרפו יובל בן אריה ואבי ביטון, ואני מובילה את התוכנית. אני 13 שנה עושה פריים טיים, בחיים לא... הייתי מובלת על ידי חיים כהן. והוא עדיין הוביל את התוכנית הנוכחית, אבל החלטתי, למרות שהיה לי אפילו חוזה אה, לשנתיים רצוף לפני כן, הלכתי על תוכנית חדשה, וזה מפחיד ממש, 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 אבל אה, אני חושבת שזו התוכנית, אה, העונה הכי טובה שלי. אבל נראה. איזה מדהים, אני חושב שהרגע הזה של לפני ש, שזה, שזה יוצא, כן. זה הרגע, אני חושבת שגם הקמתי את כל התחום של הקורקנטים השיתופיים, אני זוכרת הלילה לפני. כן. הלילה לפני הזה, לא ישנתי. לא ישנתי לא משנה כמה אתה מאמין ברעיון שלך, okay. ואני יודע שאת מאמינה בזה, כי את לא עושה דברים שאת לא מאמינה בהם, okay. את לא ישנה, וכשאני פשוט את הספר לילה לפני. לא ישנתי. וגם כשאתה <אח> ישן, החלומות שלך מתועלים לטובת הדבר. בדיוק. Okay. וזה, ואני אומר שזה דווקא היזמות. אתה, <אח> אתה, אם אתה לא, אם אתה ישן בלילה, סימן <אח> שאתה לא מאמין ברעיון שלך. <אח> זה החיים כסטארט-אפ. לשם אני הולכת. כי לשבור את גבולות הזכוכית, והדברים וה, המוזרים שאמרתי שאני עושה, זה שכל פעם שיש עליי שעון הוא, הוא, הוא כמו אה, אורי גלר, הוא מפסיק לעבוד. ממש. יש לי קטע עם שעונים דיגיטליים, ממש. והייתי אה, הולכת איתם כי חשבתי שזה מגניב, שיראו נאמר. קונסטנטין, או ושירו רולקס, או נורא אפשר להגיד הרבה על בן אדם, זה לא משנה אם זה היה שעון אמיתי או לא, זה הסיפור שאני מספרת שאני לובשת משהו. אז לתוך הדבר הזה, לחיות את החיים שלך כסטארט-אפ מתמשך, זה הסטארט-אפ. והסטארט-אפ בא לידי ביטוי גם במערכת היחסים שלך עם הילדים ועם הבת זוג שלך, זה הכל, כולם מגויסים לטובת הדבר, אין מחסומים. בדרך, כי החיים והכיף, והכיף והמטרה הסופית מתועלת לכולם משחקים על הים ערומים וכאילו הכסף עובד בשבילנו. residual income. כולנו שואפים לאותו מקום. לעשות משהו, איזו מכונה כזאת, אבל זה דורש את היצירתיות שלנו. וזה דורש את הזמן שלנו בהתחלה, המון. וזה דורש להחזיק את זה. זה הכי קשה. אני חושב שלגמרי, את ציינת משהו שמאוד התחבר לי. Um, אז זה בעיות קשב וריכוז. Mm. כי זה משהו שגם לי יש אותו. Um, הייתי מאובחן uh, בגיל צעיד, כשעוד uh, לא היו מאובחנים. היום כולם uh, כביכול יש לנו את הבעיות קשב וריכוז. נכון. Um, והרבה פעמים ראיתי את זה בתור משהו לאורך החיים, בהתחלה כחיסרון, אבל אני חושב שהדבר הכי, יתרון הכי גדול שיש לנו, כי בסופו של דבר את מדברת פה על, ה על הקפיצות ועל התזיזיות, וזה מגיע. זה העולם החדש. זה העולם החדש. נכון. ואני חושב שהחיים זה פריימינג. זה סטורי טלינג. נכון. והבעיות קשב וריכוז על פניו יכול להיות חיסרון ענק. מדהים מה שאתה אומר. אבל, נכון. לפי אם דעתי... אם אתה יודע לרתום אותו, את, ה... את ההפרעה, לטובת נרטיב, בטח שהוא הנרטיב השליט בעולם הזה, שאנשים לא יודעים, אנשים לא יודעים לעבור מדבר לדבר. אנחנו גדלנו בדיוק על קו התפר, אתה ואני, אני נולדתי ב-1980, סוף 80. אני ממש כאילו, אני, אני גיימרית של פעם, של הייטיז, אבל ממש, הייתי מסיימת. משחקים. ואני יודעת לחשוב ב, בצורה כזאת שיש לה צורה, בצורניות כזאת, שזה משהו שאנחנו למדנו כי, כי, כי עברנו ממונו לסטריאו, ל, לא יודעת, ללשבת על ענן. לגמרי, <laughs> זה תהליך, תהליך אבולוציוני חד משמעי. נכון. ואני חושב, אני גם, היה לי מאוד מרתק, אני גם מכיר אותך מלפני, אבל ללמוד עוד. אני חושב שאחד הדברים בהיבט הזה של הטרנספורמציה, ראיתי שלמדת... אפילו, מה למדת? ספרות, אני חושב? למדתי המון. למדת המון, אבל התואר... עשיתי שנותי הרעים הראשונים. התואר... היסטוריה כללית, אבל אחרי זה עשיתי עוד תואר של לימודים אינטר דסניפלינריים בספרות עברית, עם התמחות בפולקלור ושירה עברית, והיסטוריה של ישראל, כי זה נורא חרא לי שלא היה ישראל, ופסיכואנליזה. ותואר שני בגסטרונומיה. פתאום יצא לי אסטרונומיה, כי אני המון ב... במקומות של אסטרונומיה. זה חיבור יפה, אסטרונומיה. <laughs> <אסטרונמיה>, <laughs> אני נכון, חושב, נכון. מתחברים <laughs> uh, לצורך, הכל בכוכבים <laughs> והקוסמוס. בדיוק. וזה מעניין, <laughs> הלימודים האלה, כי, כי באמת לא היה לך את המקצוע, נכון, כביכול, יצרת נכון, אותו. נכון. אני המקצוע. את הברנד, את המקצוע. אני, אני המקצוע. אללה היסטור, נורא. בגלל זה חטפתי את השיתוק. אני הולכת איתך מהר. זה המון, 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 המון... המון רבדים, והמון המון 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 ניואנסים, והמון המון תוכניות ואיפוסים מול עצמי, שאני צריכה להחזיק בכל רגע נתון, שהחיים שלי הם העסק. ו, ואני, וזה עסק מצליח. וכשזה עסק מצליח, פתאום הרבה אנשים מסביבי נותנים לי אצות ומטייבים. הם מטייבים על חשבון הבריאות הנפשית והפיזית שלי. אני כמובן לא מטילה את האחריות עליהם, זה אני, וזה הכוח המניע אותי באותה עת, זה גרידיות. כי אמרתי, אני יכולה להשתכפל בצורה הזאת, ובצורה הזאת, ובצורה הזאת. ולהבדיל מאנשים שפותחים עוד ועוד מסעדות, אז בסדר, אז הם נשחקים. השחיקה הייתה אצלי בגוף. ו... כי הרגשת שאת עושה עוד ועוד ועוד אותו דבר הזה, ולוקח אותך ל... כי הרגשתי שאני עושה... את המקסימום שאני יכולה לייצר מבלי לעבוד מול סולם ערכים שלי, מבלי לעבוד מול תוכנית חומש שלי, של רצונות שלי, מבלי לרתום את העשייה שלי לטוב ולעשייה עם משמעות. הכל מסתכם במשמעות. בוואו, איזה יום. אני מדליק אותי לחיות. מה, אני לא צריכה סמים? כי החיים מביאים אותי למקומות שאני כאילו יואו, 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 יואו. יוא. אדרנלין ואנדרופינים ו והי מטורף, ו ו ואנחנו נמצאים במלחמה, ואני מתעסקת בפוסט-טראומה, אוקיי? זה לא קשור, זה קשור לעצם הא האינרציה שצוברים במהלך עשייה שהיא טובה והיא בעלת משמעות, ויש לה מימון. יש לה מימון, זה בא לידי ביטוי בכסף, זה בא לידי ביטוי בזה שעובדים יום מטורף. אני כבר היום הייתי בפתח תקווה, והייתי פה והייתי שם, ואני הייתי ביוגה, ו, ואני ערנית, וכאילו, אני פאמת-אפ, ומה אכלתי? <coughs> עוד לא אכלתי. אה, הכינו לי סנדוויץ' באיפה שעשיתי הקלטות, אז הכינו לי סנדוויץ' עם גאודה קטן. <laughs> אבל בגדול, ככל שאני גוררת את ארוחת הבוקר, אה... <coughs> <coughs> והיא הופכת להיות יותר צהריים מוקדמים, זה יותר בריא וטוב לי. מעניין, אחלה טיפ תזונתי. נכון. נגעת בנקודה שאני... האימפקט. האימפקט, אני חושב שזו נקודה כל כך קריטית, שאמרת שלא היה לך את זה לפני, ולא, לא הרגשת את זה, וזה התחבר לך והעיף אותך, ואני חושב שהאימפקט הוא הרבה מהדלק. נכון. שיוצר לנו את היכולת לעשות... דברים אחרים, וזה גם מתחבר, אני חושב, מאוד, למה שדיברת מקודם, על הלי, הלימודים החיובי. שלה. האימפקט החיובי. האימפקט החיובי. אתה יודע, יש היום <laughs> הרבה סוגים, וכל העולם שלנו חי על שליטה בנרטיב הזה. אתה אמרת סטורי טלינג, זה בדיוק זה. מי שולט בסיפור הגורף? זה לא משנה אם הוא קורה בפועל או לא. רוב הסיכויים שהוא לא. זה בכלל לא משנה. זה לא משנה כי אנחנו נצמדים לטרנדים, ואנחנו... לאט-לאט, פחות ופחות חושבים בעבור עצמנו. זה דורש איזשהו ניקיון מאוד גדול. וזה מה שעשיתי ביוון. אני הגעתי לאפס, כאילו ממש, איפסתי את המערכת, ועכשיו חזרתי, והיה לי יומיים נוראיים, ובכיתי, ממש. למה? והיה לי יום אחד שאיזה שלוש שעות לא יצאתי מהמיטה, ממש לא הייתי מסוגלת. ונרקיס הייתה חולה, אז גם... כל הפגישות התבטלו, אז היה לזה כאילו גם הידהוד. אמרתי, הכל קורה, כאילו, באותו רגע הכל קרס לי. יש רגעים כאלה. מה עשית באותו רגע? נכנסתי לגל, פשוט נכנסתי לזה. נתתי, אני יודעת שזה תמיד, זה כאילו, זה תמיד נגמר באיזשהו שלב, אני יודעת שזה נגמר, זה לא אינסופי, ואני יודעת שאם אני לא אכנס לזה, או שאני אעשה סובלימציה לכאב באותו רגע. אז זה יצא לי במקומות אחרים, וזה לא שווה לי. אני נכנסת, אני יודעת שזה יעבור, ותמיד אחרי זה יש איזה מין, טה איזה קפיצה. אה מומנט. כן. וזה היה אחד קשה, כי אנחנו תשעה חודשים עבדנו כמו מטורפות, וחזרתי, ואני אומרת, ואקום, כל מה שיצרנו, איפה מה שיצרנו? כאילו, והיום הייתה אחת פריצות הדרג הכי גדולות של הדבר הזה. אז מה שקרה, זה כל מה שקרה בראש שלי, ובסטארט-אפים, שאנחנו מנסים להביא את היצירתיות שלנו לתוך המקום הזה, המרחב הזה, שצריך שיהיה לזה יוזרים, וצריך שיהיה לזה... אנחנו צריכים לעמוד ביעדים, אחרת אין לזה... אז הרגעים האלה של הכיף, הרגעים האלה של היש, הרגע... זה... בשבילי, שמתחברים ביחד עם הטוב שאנחנו רוצות להביא לעולם הזה, והמשמעות המאוד מאוד גדולה עבור אנשים שמתמודדים, עם טראומה, אבל לא רק עם טראומה, בכלל, שלא מרגישים טוב רגע. הלגיטימציה שהפרויקט שלנו הולך לתת, זה, בשביל זה אני קמה בבוקר, ויחד איתי כל המשפחה שלי, וזו אהבה. זה פרויקט מאוד, קודם כל פרויקט מאוד מרגש, אני מכיר אותו קצת, <laughs> שמעתי עליו. <laughs> תודה. Uh, ואני חושב שהוא מאוד מתחבר למסע שלך. אני חושב שהמסע, לאורך השנים האחרונות, הוא יותר רוחני. אבל אני אשמח להגידי, מה את חושבת ככה, ומה זה רוחניות בעינייך, ואיך הוא משתלב לך עם הפרקטיקה באמת של החיים? אז כן, אני אתחיל דווקא עם מדע. אני מאובחנת, וואי. לפני כמה זמן צחקתי על זה, שכולם אומרים, אני פוסט-טראומטית, אני פוסט-טראומטית, וכולם מדברים על זה בפודקאסטים, ואמרתי, אני באה להגיד את זה, עכשיו אני, אני מהעבר, עצרה אותי, אמרה לי, אל תגידי את זה, <laughs> לא כי אני מתביישת, אלא כי כולנו פוסט-טראומטיים, ישראל פוסט-טראומטית, אנחנו לא רק פוסט אנחנו עדיין בתוך הטראומה, וגם כולנו עם לב שבור. <laughs> אבל <laughs> אני חושב, אגב, סוגריים, כולנו. אני חושב לנו הזדמנות מדהימה, נכון. להיות הילינג ניישן. נכון. זה, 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 על, זה, על, זה, על זה מבוססת העשייה שלי, ובגלל זה אני כאן. אני מרגישה שזה הייעוד שלי, ופה אני מגשימה את כל הביוגרפיה המאוד משונה שהייתה לי, כולל שיתוק בפנים ועצירה מוחלטת של העשייה שלי, ואז המשכתי למרות... זה היה מאוד קשה. בעקבות זה חלה התעוררות מסוימת, ואיזושהי שבירה... Um, של איך שראיתי את העולם פעם, היום אני ממש בתכלית אדם אחר לחלוטין. Um, ואני, ובצורה מאוד פשוטה, כאילו אפילו קשה לי לדבר על זה מבחוץ פנימה, אבל um, אני מגיעה um, ממקום שמאמין בניסים, מבית שמאמין בניסים וכישופים. ואני באה <poisoned indo> <wast Salvador> מבית ש... הבית שאת, שאת אומרת בית זה ההורים? ההורים. כי ההורים שלך על פניו? אימא שלי, אימא שלי עם מכשפה גדולה. עם מכשפה גדולה. ממש. ו... וכל יכולה, והיא לא אישה רוחנית בכלל. היא בזה לרוח, רוחניקיות, והיא ממש בזה לזה. היא... אבל... וגם אבא, כי אבא הוא יותר... לא, אבא, כן. רנסקי. נכון. אקדמיה, אני לא רוא, אני לא אותו ידע, ידע היסטורי, למה בתור... הלכתי ללמוד היסטוריה? ברור, לא צריך להיות פרויד בשביל זה. אבל, אבל החיבור ש... שאגב, אני ש... רק אגיד, אני חושב שהחיבוריות okay. בין ההורים שלך, נשמע לי, זו חיבוריות מדהימה שמביאה ניצוצות, שאת לוקחת נכון. מ, מ, <laughs> מ, <laughs> משתי <laughs> הקדמים. ניצוצות עם הפרעת קשב, אבל יש לי שני אחים, ש... אח שלי מאותו אבא ואימא הוא צייר. אה, איש מוכשר, כאילו, אה, משהו טוב יצא מזה. <laughs> אה, בכל אופן, הכאב, החיכוך, העובדה שלא יכולתי לדבר ולצחוק אה, ולהצטלם, ואיבדתי את תחושתם, הייתה סוג של wake-up call <laughs> בענק, כי כל הדברים שהתפרנסתי בהם נוטרלו. והיום שאנחנו מדברים על ה-Fight or Flight, אני קפאתי ואני ממש שיתקתי את עצמי לגמרי. ובצורה מאוד קשה, גם השיתוק שלי, בדרך כלל חולף אחרי 80, חמישה, 90 אחוז, חולף מהר מאוד אחר כך, ולי זה נשאר בין האחוזים הקטנים שזה פשוט כרוני. למה זה קרה לי? כדי שאני אוכל לייצר אימפקט, כדי שאני אוכל לדבר את המחלה הזאת שאף אחד לא ידע, כדי שאני אוכל להגיד בתוכניות רדיו, אני פתחתי שתי מרפאות פרטיות ועכשיו אני חלק מקבוצת, גם שמקדמת מחקר של עצבים פריפריאליים, ממש, של שחזור. Uh, של עצבים, זה דבר, זה הכי עתידני, זה ביוטכנולוגיה ברמה הכי גבוהה עם רופאים, uh, מנהלי מחלקות ויזמים מדהימים, שכל אחד יש לו את הסיפור האישי שלו. אני גם בזה, ממש בחוד החנית של הטכנולוגיה שבאה לפתור את זה, וגם היה לי שתי מרפאות, וגם כל יום מישהו מתקשר אליי, שבן דוד שלו, אח שלו, זה, או שהוא חטף שיתוק, בחדר המיון קוראים לזה שיתוק על שם מיכל אנסקי, והסיבה שזה קרה לי זה כדי שאני אוכל לדבר דברים. החוצה. זה הבנתי אז, לפני המלחמה. והיום כל ההבנות האלה, והעובדה שגם יש לזה, לא צריך לחשוב מאיפה מגייסים את הכסף. לא צריך לחשוב מה אני עכשיו... יוצאים לדרך. וזה דבר שנורא חשוב לי להגיד דווקא בתוכנית כזאת, כי לפעמים יש מין רצון, יש לך את ראובן עטא, לאחורה, המלך, <laughs> כאילו, <עדיר> הוא <עדיר> עושה <עדיר> רצון, <עדיר> יש פה מצלמות, <עדיר> זה רצון! זה רצון ו... שאתה לא יכול, הוא בלתי נשלט, לעשות משהו. ואז יש את המחשבות של איך לעשות אותו, ואיך זה... אם יש משהו שאני יכולה להגיע פשוט היום, פשוט לעשות. פשוט לעשות ולצאת פשוט לעשות. לדרך, ומהר מאוד הדברים נופלים ממש בקלות למקום, ואז ו... צריך להיות נוכחים, ודברים טובים קורים. הפשוט מאוד. הפשוט לעשות, אגב, בספר שלי, החיים כסטארט-אפ, זה הקדמה, חבר יקר רום אזרחי, זה הפרק שהוא אומר עליי, פשוט לעשות. אני חושב שזה מאוד מתחבר למה שאת אמרת, כי בהיבט הזה של ה-Just do. נכון. ומזה אנחנו לומדים, יש את הספר, את ה-Lin Startup, שאני ממליץ למי שלא קרא לקרוא אותו. אני אה, אומר, האויב כן. הכי גדול בעולם זה פרפקציוניזם. כן, Startup. בדיוק. תתחיל, תזרום, בכל okay. מקרה אתה לא תגיע לפרפקציוניזם. כשהקמנו תחום של הקורקינט עם השיתופים, okay. הקמנו אותו עם off the shelf Product, עם קורקינט מצ'וקמק. כי ידענו שאנחנו בעצם צריכים להגיע למשהו, וידענו שאם אנחנו נתייחס לפיקוס המדויק, הוא לא יגיע. אבל אם אתה עושה, אתה לומד, ואתה עושה אי-בי טסטינג, ואתה זז, נכון. ואתה לומד, ואני חושב שזה מתחבר לנקודה שאת לא סתם למדת מה שלמדת. זה כאילו לתת אפשרות לגרסת בטא. לתת לאפשרות להיות במרחב, להגיד, אנחנו לא הדבר עצמו, אבל אנחנו בדרך לשם, בואו תהיו חלק מההצלחה שלנו. נכון, אבל זה גם מתחבר, אני כן חושב, לגמרי שלמדת. עכשיו, העובדה שעשית המון דברים, mm. בדיסציפלינות שונות, נכון. המולטי-דיסציפלינריות שלך אומרת לך, אוקיי, כבר עשיתי את זה. הייתי בעולם אחד, קפצתי נכון. לעולם נכון. שני, עברתי לעולם שלישי, נכון. הכל טוב. נכון, לא הצגתי את עצמי. מה זה? לא הצגת אותי ולא הצגתי את עצמי, אולי אני אציג את עצמי. יאללה, מדהים, רגע, אני אוהב שזה באמצע ואנחנו זורמים. כן? תציגי. הקמתי לפני 16 שנים uh, עם שיר הלפרן, את שוק העיקריים של תל אביב, השוק הראשון. בארץ, וגם אחרי זה את השוק המקורי הראשון בארץ, שזה עסק חברתי. כי אנחנו לא לקחנו שום דבר מהחקלאים ונתנו להם להתפרנס בעצמם, ונתנו להם במה. בעצם העסק שלנו קם אחרי זה בשוק הנמל. אני בחברת הפודטק, סטייק הולדרס, אני מתה על השם שלהם, וגם עליהם. כן, אני יועצת שם ועושה מהלכים מאוד גדולים של שינוי תזונתי גם בקרב ילדים, וגם אני בתקווה לייצר את ההרינג הראשון שהוא טבעוני. דאג הרינג הראשון שהוא טבעוני. כן, אני מאוד מאמינה בנישות. מתי <laughs> <אנתי> <אנתי> זה יוצא לשוק? בתקווה <אנתי> עוד השנה. עשיתי בדיוק תוכנית, בתקווה עוד השנה. אני מרצה בחוג למדעי התזונה במרכז אקדמי פרס, כבר שנה חמישית. ואני מקימה את, אד... את חברת אדמות מרפא, את המושג הזה, שבא לתת לאנשים את הזכות לשהות בטבע ולהיות במרחבים טבעיים כדי לרפות את עצמם, שזה דבר שהוא כל כך אלמנטרי, שזה הזיה, שהוא לא קיים. קודם כל זו הצגה, הצגה מדהימה, וזה בדיוק המולטי-דיסציפלינריות. ואני אימא של שלוש בנות מדהימות, והיא אישה לאייל. מדהים. כן, <אח> היה <אח> לי רגשות אשם פתאום. <laughs> של... שלא שלא <ציית. laughs> ציינתי. וקודם כל המולטי-דיסציפלינריות צומחת משם. נשמע, לך, באותו היבט, אה, בפודקאסט <אח> אנחנו מביאים אה, חפץ. <אח> שמתאר okay. איזושהי נקודת מפנה, או משהו משמעותי בחייך. תשמח, אחרי ההצגה הזאת, מעניין אותי למה, למה תתחברי. Okay. אז מי שמקשיב לנו זה מיכל הלכה okay. להביא את התיק המדהים שלה. אז אני הלכתי להביא את התיק שלי, ויש לי פה באמת, כשאמרת לי להביא משהו התבאסתי, כי אני אוהבת שהכל אותנטי. אז הייתי מחפשת, בדרך כלל יש לי בכיס אבנים שאני אוספת, אני אוספת אבנים מגיל מאוד מאוד צעיר, ממקומות שאני נמצאת בהם. הם עם השנים הפכו להיות יותר ויותר קריסטלים. מה זה אומר? אני לא יודעת. אני מאוד אוהבת אבנים, אבל יש לי פה כל מיני דברים שאני לוקחת איתי. או, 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 זה אני יכולה לספר. יש לי פה 100% שמן הטרי של רוזמרי. וואו. וזה, והסיבה שאני משתמשת בזה, כי זה מאוד מאוד עוזר, במדיטציה, בכלל. אני המון, עושה, שנים אני עושה ריטציות, וכבר מאוד קל לי להיכנס כאילו לתנוחה, למקום הזה, אבל יש רגעים שאני בן אדרנלין גבוה, או שאני אחרי פגישות, או שאני חייבת לעשות, אני חייבת להתמלא ממשהו. וכדי שהמשהו הזה לא יהיה, נאמר, סמים, או, או אלכוהול, או אה, אני לא יודעת, ל, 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 לרוץ, או... אני משתמשת בשמנים, תקשיבו, זה קטע. אתם מוצאים את השמן שאתם אוהבים במיוחד. במקרה שלי, אני בתקופה, זה גם משתנה, כן? אני בתקופה של רוזמרין. רוזמרין, אם הייתי נותנת לך להריח את זה, בכלל לא היית יודעת שזה רוזמרין. תני לי לארח את זה. אוקיי. ואז אתה מריח את זה, אני שמה כמה טיפות. לא, על, על כף היד. על כף היד, כן. וגם לי. ואז, רגע. אנחנו עושים פה את הטקס. ואז אתה משפשף חזק, חזק. אתה משפשף חזק, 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 ויוצר חום ופותח חום. ואז אתה שם על הפנים ולוקח נשימה עמוקה פנימה. מדהים. זה הכל. וזה עושה ריסטארט. מה זה עושה ריסטארט? נכון? זה כמו בסאונה. בסאונה. זה כמו סאונה. וזה מדהים. זה פשוט... זה זול, וזה לייב צ'יינג'ינג, ואני עושה את זה במטוסים, ואני עושה את זה לפני פגישות, ואז אני נכנסת לפגישה, ואז כולם אמרו לי, וואי, מה זה הריח הזה? וואו, פיק... זה משנה? לא יודעת. זו אדווה אה, כזאת אה, למרחקים, שעושה טוב לא רק לך, אלא גם למי שאתה פוגש. זה יפה. זה לא רק, לא רק לך, <laughs> אלא אפרופו <laughs> האימפקט <laughs> החברתי וה <laughs> והחיבור הזה, <laughs> שזה, שזה מדהים. מתי זה הגיע? מתי? <laughs> מה הייתה הנקודה? <laughs> את זוכרת <laughs> אותה? לא. אני לא יודעת, אני אוספת מלא מלא דברים בדרך, מלא. אני חושב שאת, אני, קודם כל את מותג מדהים. אבל הייתי עושה עוד נקודה ואומרת, מהוויה שלי, את עוצרת. את עוצרת מאוצרות. קיוריידינג, כן. קיוריידינג, את רואה משהו, והרבה אנשים יראו משהו ויחלפו על פניו. אבל את רואה משהו, ו... ומה נותן לך את, ה, את ההבנה הזאת כן. של ה... אוקיי, אני עוצרת, אני וזה מתחבר למשחק. כל דבר, נראה לי, את, את מתעניינת בו. Yeah, אבל אני, אני אשמח אגיד שאת תגידי. זה כמה דברים. הראשון, אני חושבת שזה יופי. אני המון עוצרת מול יופי. יופי מרגש אותי. זה יופי. הרבה שנים היה סימטריה. הייתי מקדשת אותו, כאילו הייתי... אבל זה קיים בכל דבר, אוקיי? זה בטבע, בעיקר משהו מאוד מאוד טבעי. אני נורא אוהבת שאנשים מסמיקים, כי אני יכולה לדעת שהם מתרגשים. כאילו, רגעים כאלה, כמו American Beauty, שהעסקית שא... שעפה ברוח. נכון, וואי, זו ש... סצנה מדהימה. כשראיתי את זה, נורא בכיתי, כי... כי זה, בתור ילדה, אני עמדתי ובהיתי ב... בדברים כאלה. זה משהו שמאוד אני מחפשת אותו, והוא מוליך אותי. גם שולל, <laughs> במקרה של uh, אקזים. <laughs> <laughs> אבל ההשראה, אני, או פוטנציאל, זאת אומרת, אני יזמית, אני מגיל מאוד מאוד קטן, רואה דברים ואומרת, אוי, אבל אם ככה וככה וככה, ואני אתקשר לככה וככה וככה, ופשוט עם השנים זה הלך והתייעל, כי הייתי מוציאה כל כך הרבה אנרגיות על דברים של אחרים. <מח> שפשוט למדתי את המונח "Finders V" אחד, ושתיים, אה, הבנתי שאם יש משהו מצטבר בתוך הדבר הזה, כלומר, לתוך הקהילה שלי שאני משתייכת לה, אז תמיד טובתי וטובת האחר מגדילה את שנינו, אין פה אחד על חשבון השני. <מח> וזה, וזה, הרשת הזאת גם מה שהביאה אותי לכאן. איזה מדהים. אגב, מה את קוראים לך על הפיינדרספי, אבל הווין ווין ווין. שאני מנסה לחיות לפיו, ותמיד אני אומר בזה ש... אני לא יודע למה, אבל אולי אפשר לעשות את זה. אין מילה בעברית שאומרת ווין ווין. נכון, יש הדדיות, יש רווח דו... אין, אבל אין. כולם מרוויחים? זה לא, אבל זה, אני חושב שזה משהו שהוא מדהים. כי נכון, ה... נכון, אז בוא, נציא, בוא נמציא. בוא נמציא, בדיוק. כן, ווין ווין יכול להיות... זה, זה יכול להיות מחווה. מחווה. כן, כיף, נאמר. כיף. לא, לא, לא חייבים, למרות שאנחנו מדברים עברית ויש המון כוח לשפה שלנו, נכון. אז בואו נחליף את הווין ווין. כי זה מה שאת אמרת נכון, אגב, אבל המילה, זה, זה יוצר אמפליפיקציה. נכון. זאת אומרת, הווין ווין יוצר אמפליפיקציה ואתוות. כי כולם מרוויחים. נכון. ואם אתה מסתכל על החיים באמת, בתור שזה לא משחק סכום אפס. נכון. כולם יכולים להרוויח, נכון. אז uh, זה יוצר את האדוות החיוביות האלה ביקום. אולי תואם, משהו עם תואם. שזה טוב. בעצם, תואם זה הרמוניה בעברית יפה. וואי, מעניין. ותום זה גם כיף להגיד את זה. אני אחשוב על משהו, ויש לך כזה מקום שכותבים אחרי זה בתוכנית, שאפשר לכתוב... זה ו... אחלה הרמה, אנחנו נעשה איזושהי קהילה תסו, כזאת. אז תעשו, ואז אנשים שרוצים גם לשאול אותי דברים וגם ליצור וואי, קשר, מדהים. יכולים, ואני מבטיחה לענות. ו... אז יאללה, ניקח את החכה הזאת, ואנחנו נייצר מעולה. איזושהי קבוצה. אז שם אני מבקשת מהמאזינים שלך, העיונות. לתת ושלי, לתת רעיונות לווין ווין בעברית. Uh, ואני מפח, מבטיחה, uh, uh, לא יודעת, לתת לזה תהודה. מדהים. בדרכי המשונה. זה מדהימה. <laughs> אני אחזור, <laughs> ואני רוצה לחזור שנייה ל... כי אני חושב שזה משהו, המולטי-דיסציפלינריות שלך. נכון. והיא מתחברת ל... אני רואה חוט מקשר מאוד רחב בין כל הדברים ש... אוצרות, <laughs> זה אותו <laughs> דבר, אוצרות, כן. זה נכון. אותו דבר כמו <laughs> מולטי-דיסציפלינריות. נכון, <laughs> זה <laughs> בחירות. <laughs> זה בחירות, זה פשוט בחירות, זה לדעת שזה הולך עם זה. אני שופ... למחייתי, כאילו, הדבר שאני הכי מפורסמת, אמ�, ההצלחה הגדולה שלי הייתה במאסטר שף. שם אמרתי, זה טעים, זה לא טעים. אני עשיתי תואר שני בהערכת חומרי גלם במזון. אני יכולה להגיד, זה טוב, זה לא טוב. ויש לי את ה... יש לי את ה... אני מרגישה נוח בכיסא שאני אומרת את זה, אני יודעת לנמק את זה, אני יודעת לשכנע אותך, אני יודעת לגרום לך להבין דרך זה. הסיבה, כי אני יודעת מאוד אה, את הדבר הזה שנקרא טעם טוב, והוא חמקמק, זה לא משנה, תשים אותי כאילו עם מישהו שמתכנת AI, הוא לא יכול ללמוד את זה, כי זה בעיקר שריטות במשהו שהוא... אין מתמטיקה סביב זה, זה לא, לא ליניארי בשום צורה, זה כאלה תנועות ש... שגורמות לך להתאהב. לא, זו לא נוסחה, אפשר להגיע מאוד קרוב, אבל uh, מי שעושה copy-paste מ-AI, um, לא יצליח כמו מי שעובד על ה-AI עשר שעות, מעביר את זה עוד פעם, עובר על זה עוד פעם, ועובד עם זה, ועובד פנימה לתוך עצמו כדי לזקק את עצמו בתוך המסמך שהוא מוציא לעולם. זה מה שרציתי להגיד. ואני חושב גם יש לך יכולת שכנוע מאוד גדולה. זאת אומרת... כן, זה טעים לך. זה טעים לך. כאילו, אני חושב... תאכל את זה, זה בריא לך. בדיוק, אז לפעמים תגידי לי אם זה נכון או לא נכון, יש לך קצת, אולי, fake it till you make it. יכול להיות. כאילו מההיבט של זה, אבל זה טעים לך. אבל החן שלך והיכולת להגיד... וואו, wow, she knows what she's talking about. לא, You're אני יודעת על מה אני מדברת. אני, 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 אני גם קצת סובלת מאספת אה, חומר אה, ממש בלתי חיוני, כאילו, אני מדהים. אוספת אותו והוא יוצא לי ברגע הנכון. זאת אומרת, הגרון שלי מאוד, אני יודעת כאילו לעבוד עם זה, ואני יודעת לשכנע, כי אני מבססת את זה אני למדתי היסטוריה, אני... יודעת עובדות, ואני אוספת אותן לכדי מציאויות חדשות, שאפשר לייצר מעין סיפור שהוא מעניין יותר, שהוא עושה השראה, שהוא... ו וזה נימוק, בעצם הגדרתי נימוק. חד משמעית. אה, כן, ובעצם עוצרות זה בחירות, זה, זה, זה לעשות קולקציה, זה להגיד, חוד? זה שייך לקבוצה הזאת וזה לא שייך, וכל הזמן צריך לחזור לזה, ולראות אם זה עדיין, אה, עם הפרויקטים שלנו עדיין, אה, למי שעושה כמוני המון המון פרויקטים, אני יודעת שגם אתה כזה. ובטח הקהל שלנו, מי שמאזין לנו זה. כזה, אז כל הזמן לחזור לתוך המקום המאוד מאוד... אה, אה, אלה אני אומרת עוד פעם, סולם ערכים, אלה היעדים שלי, אלה החוזקות שלי, אלה ההזדמנויות שלי. זה מה שאני רוצה באוקטובר, זה מה שאני רוצה בנובמבר, וזה מה שאני רוצה עוד שנתיים. ול, ול, ולדבוק במה שכן אפשר להיאחז בו במטריקס הזה, כי הוא בא לעזור לנו בסך הכל. וגם לדבוק, אבל גם להיות פתוח, גם להיות פתוח לעולם. חד משמעית. אני חושב שזה, היה, את פתוחה לעולם. <laughs> את הולכת ואת חיה עם פתוחה מהזדמנויות. את תראי הזדמנות ואת תנצלי אותה, ואת תיקחי אותה, ואת תיכנסי, וזה משהו שהרבה אנשים הם לא, הם לא כאלה, ואני חושב שזה מתחבר לבאמת, את, ואני כל כך שמח שזה משתקף, את, את מסתכלת על יזמות כדרך חיים. <laughs> את יזמת כדרך חיים, וזה יכול להיות בתחום הזה, וזה יכול להיות בתחום הזה, וזה יכול להיות, אבל החוט המקשר, ואת, את, את, את יוזמת ועוצרת. מקימה חברות. מקימה, <laughs> יוזמת. <laughs> נכון. ואני חושב עכשיו גם מתחבר מאוד, גם אפילו למה של... את אומרת, את היית צריכה את הבסיס לזה. היית צריכה את ההיסטוריה, היית צריכה את, את המקומות האלה שיביאו לך את הביטחון. נכון. וזה נכון. משהו שהוא מאוד קריטי, כי אנשים לפעמים אומרים, אוקיי, okay, אני איך ללמוד משהו שהוא מקצוע, וזה נכון. מה שאני אעשה, חשבונאות או, או, או זה. ודווקא הדברים היותר רכים, נכון. והסופט סקילס, זה מה שאני חושב, בונה. לא מעט את הבסיס נכון. הנכון. גם, וגם לדעת מאוד מאוד את התחום שלי, ולדעת לעשות אינטגרציות בתחומים אחרים. כי אני יכולה לבסס עסק שלם על ניסיון שלי בתחום שהוא דומה. אני יכולה להגיד, אני כמו גופ, אני כמו אה, וייז. <laughs> <laughs> אתם לא יודעים על מה אני עובדת. אז בעצם העובדה שאני... יודעת לדבר בביטחון רב על תחום מסוים, אני יכולה לעשות השלכות על תחום אחר. אחרת, זה מאוד מסוכן, זו שרלטנות. זו שרלטנות, וזה כבר מגיע למקומות של... Uh, אתה יודע. זה לא, לא הדבר האמיתי. אי אפשר לדעת, אי אפשר להיות אינטלקטואל ולדעת מי זה פוקו וסארט, ו, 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 ולהגיד משפט שלהם. זה לא מספיק. צריך לעשות חיבורים. אתה נמדד על החיבורים. ו... אני, אני באמת, ככל שאני הרגשתי יותר בטוחה בעצמי, ביכולות שלי, ככל שעשיתי יותר עבודה עצמית, על איך שאני מסתכלת על, על דברים, זה בכלל לא קשור למה שקורה בחוץ, כאילו, זה בכלל לא קשור לתוצאות שלי. היה לי המון המון תוצאות ב... יחסית כשהייתי צעירה, ואז כאילו דהרתי עליהן, ממש גלשתי על זה. עבדתי נורא קשה כשהייתי צעירה וגלשתי על זה. עכשיו אני מתעוררת עוד פעם ובונה מחדש. עם כוונות uh, קצת יותר חשובות, ככה אני מרגישה, לחברה שלנו. מדהים. את גלשת על זה או ש... אבל, אבל גם גלשת, אבל גם אני חושב עשית מינוף. כן, גלשתי ומינפתי. מינפת. נכון. הלכת, בנית משהו, התבססת על הדברים שם. נכון, ש... אבל עבדתי ש... מאוד מאוד קשה, והייתי נורא נורא מתכוננת, ונורא נורא, ולא ישנה בלילה לפני. היום אני ישנה ממש טוב. פעם, לא הייתי, עשיתי 13 עונות של מאסטר שף, 12 עונות, הייתי רק עם כדורי שינה נרדמת. אשכרה, وتבין, וואו. ותבין, של, של, שלושה הריונות אני וואו. עברתי, שלושה הריונות עברתי במהלך צילומים, וכל הריונות האלה לא הייתי לוקחת כדורי שינה, והייתי ערה כל הלילה ומצלמת. פשוט נורא, נורא. כי הייתי כל כך אנלית, והייתי צריכה נורא נורא להתכונן לפני המבחן. היום, אני יודעת שככל שאני אתכונן פחות, ואני אסיח את דעתי, ואני אשמע מוזיקה, ואני אהיה אז אני אגיע יותר אסופה. אסופה ומוכנה ופתוחה. כן, נכון. כשאנחנו רגועים, אנחנו, לא, אנחנו לא סטיף. נכון. אנחנו לא קשוחים, אנחנו זורמים. נכון. אבל זה כן, אמרת על הגל, שגלשת. נכון. אבל גלישה, אמ, יש בזה גם זורמים. נכון. וזה... ואני חושב שדווקא היום, את זורמת. נכון. אני זורמת. אני גם זורמת, ואני גם יותר סקרנית, פחות יודעת. Uh, יותר סבבה, כאילו, אני סבבה. <laughs> <laughs> פתאום <laughs> כל ה... <laughs> אני מדברת איתך גבוה גבוה, <laughs> ואני מסכמת <laughs> ב"אני סבבה". סבבה, <laughs> אבל זה הפשטות. <laughs> סבבה זו מילה מדהימה. נכון. כמו פלאפל. כמו פלאפל. <laughs> כאילו, איזה... זה שיא מסוים, אין לו... אבל סבבה, אני חושב שזה מאוד בגובה העיניים. נכון. מאוד, מאוד בגובה העיניים. נכון. נגיש. נכון. שזה מה שהופך את זה לבאמת... לסבבה. אה, לסבבה. נכון. זה, וזה עין ויוח. גם פלאפל הוא נגיש. גם פלאפל הוא סבבה לגמרי. הוא סבבה לגמרי, מחיר עדיין יחסית שפוי. נכון. הוא סבבה לגמרי. נכון. הוא אומר המון, הביס האחרון זה כאילו תמצית הסלט והחריף והקרוב, וה... קצת מהקריספי של הפלאפל שנשאר לך, ואז אתה רוצה עוד סירה. וואו. וואו, עשית לי חשק, זה מדהים מה שאת עכשיו, נכון. כי בדיוק אתמול דיברתי עם חברים. כן. ואמרנו, ואני אמרתי על פלאפל, שזה משהו שאני אף פעם לא יזמין. זאת אומרת, זה לא יהיה בראש. כן, עכשיו בא לי פלאפל, בדרך שפיארת את זה, בדיוק, עכשיו שאולי זה קשור לזה ששנינו לא אכלנו ש... יותר מדי שזה מהבוקר. שזה חם חם, ואתה אומר, אני אוכל את זה, למרות שזה חם, אני לא אכפת לי, יהיה לי קביעות בכיך, אני אוכל את זה, זה חם וזה טעים. קרה, <חמוצה> פלאפל קם, וחמוצה. איפה הפלאפל הכי טעים בארץ? או, אל תסבך אותי. אני לא יודעת לשלוט. <laughs> אני לא יודעת, אני לא יודעת. לא יודעת, במקום שאני מוצאת בדרך, ליד פגישה שאני רעבה, ואז אני אומרת, וואי, פלאפל. זה ר... רגע לפלאפל. <laughs> שם הכי טעים. <laughs> זה מדהים. Um... רוצה שתתארי לי, דיברת על זה קצת, אבל מה השגרת יום שלך? זה um... מה... <laughs> תמיד מעניין להסתכל, ממש מהרגע שהתעוררות. קחי אותנו. Um, מה השגרת יום שלי? אוקיי, um, okay, אז קודם כמו כל... כמו שהבנו הרבה, אין לך באמת לא, שגרה. Uh, היא, היא פשוט משונה קצת, ואני בודקת עם עצמי אם אני מוכנה לדבר על זה, והתשובה ואני... שלי לעצמי היא כן. אז הבוקר, הבוקר הוא הכי מעניין, כי אנחנו ישנים בצורה מעניינת. Uh, אייל ואני ישנים על מזרון על הרצפה, ו... יש לי ילדה גדולה שישנה על מזרון על הרצפה, דרך אגב הבטחתי לה לנסוע השבוע לאיקאה והיא בוחרת מיטה, אני לא מנסה, אני ניסיתי, היא לא רוצה, היא גם, אם היא תשמע שדיברתי עליה היא תתעצבן עליי, היא בגיל, היא בכיתה ח' ומי שבאזור הזה מבין על מה אני מדברת. ושתי הבנות הקטנות שלי שהן בהפרש של שנה, הן ישנות גם על מזרון, אותו מזרון על הרצפה, הן ישנות לרוחב, כי הן קטנות. גדול, גדול. אז באיזשהו שלב, או שאנחנו עוברים אליהם, אם אנחנו מנסים שהם יפסיקו לבוא אלינו למיטה, או שאחת מהם באה אלינו, אחת באה בבוקר. בדרך כלל, בסביבות שמונה בבוקר, אנחנו קמים ארבעתנו על המיטה. ואז אני לוקחת אותם כמו הבוקר לגן, היה לקח את דניאלה, את הגדולה שלי, לבית ספר. לא, אני לא אוכלת בבוקר, אני משתדלת לא. כי אני, גם כי אני לא רעבה, וגם כי נורא חשוב, הארוחת בוקר היא הכי חשובה ביום הזה, כי זה של קלוגס, אני חושבת. זה משהו שקשור ל... זה שיווק. מעניין, זה שיווק אין מעניין. לזה, אין לזה, זה לא נכון. כאילו, גם בכל הדיאטות הכי חד הדבר הכי, כאילו, הכ, הכי מדובר, הכי חד משמעי, זה עצומות. נכון, זה, זה עם בקורנפלקס, נכון? כן. שאומרים לך, זה היה הכי חשובה ביום. זהו, שם זה הוטמע בתודעה שלנו, ומאז זה מטופח על ידי כל מיני אנשים, שגם יכולים, נאמר, אחרי זה להתנגד לי ולכתוב על זה פוסטים וזה. אני לא שוכנעתי לפחות לעצמי, ואני מדברת בשם עצמי כרגע, Uh, ככל שדוחים את ארוחת הבוקר, כך לגוף יש יותר זמן לעשות עבודה, להתחדש, להתרענן. אני גם מרגישה, ברגע שאוכלים יורד, ה... יורד הצ'י כזה. <laughs> uh, וזה, ואני אוהבת אוכל שיש בו כוח, שהוא חי, שהוא מסעיר אותי. זה לא משנה אם זה פלאפל או שזה כאילו אדממה, וטריות אורז, ועצות וואקאמה, ואני עובדת. מאותו רגע עד, אה, לפעמים עד 12 בלילה, לפעמים יותר, ובשני ורביעי אני עם הבנות שלי, אז אני בהן לא עובדת, וזהו. ככה נראית השגרה שלי. אני, אין לנו טלוויזיה אה, בבית, אני רואה תוכן ספציפי. אה, אה, ו... יש לנו מעט חברים שאנחנו הרבה איתם, קבוצה קטנה, ואנחנו הרבה... זה, החבר... זה החברים... זה מ... אותם חברים, אני חושבת, יש לנו הרבה חברים משותפים. אבל זה לא רק, חברים זה עניין מעניין, כי, כי לאורך החיים הרגשת שעברת בין... אין ספור, קבוצות כן. קבוצות שונות, ליקטת... ליקטת בכל אה... עת, בכל עת אנחנו שייכים לקהילה אחרת, ואנחנו צריכים להיות מספיק רגישים מצד אחד כדי לדעת, מי אנחנו, וסקרנים ואמיצים מספיק כדי לדעת לאן אנחנו הולכים. <אח> כן. אני אשמח לשמוע על ה... כי שוב, דיברת על זה קצת בהצגה שלך, אבל על, על שוק צפון, לדוגמה, ועל הבנייה, דווקא על הרגע... שוק צפון? או שוק על... העיקרים? על השוק העיקרים. על שוק הנמל. כן. על שוק הנמל, על ה... באופן כללי, ה... את בעצם בנית... קונספט, מותג חדש, שלא היה. מאפס. הוצאתי עליו סימן רשום, דרך אגב. באמת? אי אפשר להשתמש בשוק העיקרי. וואלה. כן, זה מעוגן. מדהים. כן, הכל. פשוט עבדתי את זה כקונספט, וגם בלי להבין ממש הייתי בת 26, ומאוד תמימה. ו... אבל, אבל בת אז... גילמן כזאת, אתה מכיר את הסגנון? סגנות, הייתי נות, מאוד נות גילמן, גילמן נות, גיל, הייתי בת גילמן. אבל, אבל 26, אני חושב שזה מה שתרם לך. היית, היית כמו שאמרתי, טבולה okay. ראסה. ממש. לא הבנתי למה אני נכנסת, וכתבתי שבנ... מכתבים לחולדאי, שאנחנו רוצים להקים בכיכר רבין שוק איכרים, ומה זה שוק איכרים, ומה החשיבות התרבותית והחברתית של שוק איכרים, והכלכלית. הבינו את זה אחרי שנים, הרבה הרבה שנים מאוחר יותר, אבל... אבל היה לזה הצלחה... עדיין יש לזה הצלחה. אני לא אמשיך ל... אני 15 שנים זכיתי במכרז של שוק הנמל, ואני לא אמשיך להתחרות, ככה אני מרגישה. זה עוד יכול להשתנות, אבל כרגע, כאילו, יש כבר באמתחתי איזושהי הודעה לציבור, אני מספרת אותה כאן. שאני לא אמשיך למכרז הבא, ואני בעצם משאירה את השוק בידיים של השותפים שלי, רועי חמד ושרהל פעם. ואני ממשיכה לדבר הבא, כי אנרגטית, בתוך הדבר... צריך להיות במקום שלך. צריך להיות במקום שאותו אתה בונה, צריך לחיות את זה ולנשום את זה. וכמו שאמרתי, אני עובדת המון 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 שעות ביום על דברים שקשורים לבנייה. וכל מי שבנה סטארט-אפ בחיים יודע את רמת המחויבות. וכדי לאפשר לעצמי קריירה ומשפחה, והצלחה, ואושר, ובריאות, היום בדיעבד, אחרי שדיברנו שעה והבנת את הדרך שאני עשיתי, כי אני כבר מעט מאוד מגיעה למצב שהצ'קלקות מופעלות, ויש לי את ה... אני עוצרת לפני. אז לתוך הדבר הזה צריך לעשות תעדוף, ואני אני עוזבת, אני עוזבת את הבייבי שלי. זה ממש הה, המפעל חיים שלי, הדבר הכי חשוב שעשיתי בקריירה. עד כה. עד כה. לא, אני כן, עשיתי עוד דברים, אבל מבחינה של ליזום, לייסד, אז כן, ניסעתי מוסד חשוב. וטוב, ומיטיב, ואמיתי, לכל מי שאוהב אוכל, לכל מי שאוהב את התרבות והאדמה של המקום הזה. זה מדהים, כי האדוות, ימשיכו. נכון. והיכולת שלך, וזיקקת את זה, אני חושב, מאוד יפה, את הבנת שיש לי תחושת מיצוי. כן. וזה, אני חושב שליזמים, לאנשים זה, או למייסדים, זו תכונה שהיא לא פשוטה, כי זה הבייבי. נכון. זה הבייבי שלנו. שש אחר. אני אה, זוכר לי, ב, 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 בתחום של הקורקינט עם שיתופים, שהקמתי את ברד. בשנה הראשונה הייתי נוסע באיילון עם אופירי, עם אשתי, היינו אמא, רואים... המאממת. קור... באמת... היא בהחלט מארמת. וואו. אחת הנשים, נער... אם לא ה... לגמרי. כן. Okay. אני נוטה להסכים. <laughs> אה, והיינו רואים קורקינט של ברד בצד, היינו עוצרים, מרימים אותו. שלוש שנים אחרי זה, הייתי הולך ברחוב, והיה קורקינט של ברד מונח, לא הרמתי אותו. וזה היה השלב שהבנתי, שאני הולך ל, אה, לכל אדם ישביל, אגב, אחלה קוראים לייעוץ תעסוקתי, כדי להבין מה השלב הבא, ובעקבות זה, אבל, אבל הנקודה הזאת, למייסד של, של משהו, להבין ש, שאתה במיצוי. כן. ו, והיכולת, הזיקוק הזה, היכולת הזאת, זה מה שמאפשר לך לעבור למציאויות האחרות ולהמשיך ליצור. נכון, אפילו אם יש בזה עשייה שהיא חברתית. או למען, למען הכלל. זה זה זה, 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 זה קשה לשחרר את זה, זה מאוד מאוד קשה. תראה, אני כאילו, תכף, תכף זה נגמר, זה, זה הודעה מאוד משונה. <laughs> המכרז הוא עוד שמונה חודשים או עשרה חודשים, אני, אני כבר לא בלופ, אבל אני מודיעה את זה עכשיו, כי אני לא רוצה אפילו יום אחד להחזיק את זה אנרגטית. Mm -hmm. ו... ותחושת המיצוי זה לא שאני, אחזור לשוק, אני אקנה בשוק. הדוכן של אימא שלי והבעלי, שרי ארינג, המדהים, והמוסד החשוב הזה, נמצא שם, אנחנו, אנחנו מתפרנסים מזה, אוקיי? Okay? אבל אנרגטית, אני לא שם, פיזית, ואני לא יכולה, ותודעתית, ואני לא יכולה להחזיק משהו כזה. אין לזה יותר, אין לי יותר את הזכות הזאת. אני צריכה להעביר את זה לאנשים שזה בוער בהם, והם חיים את זה. ו... וזה המון אומץ דורש. ממש. כן. ממש. נכון. אז שאפו. תודה. לא, לא סחטתי מחמאה. היה יצא לי כזה, של של פנינה. אני צריכה לצבור מניירות, אז אולי אני אולי אני אקשיב אחרי זה לפודקאסט, מנראה, אולי אני אאמץ את זה. יואו, איזה כיף. היה כיף, היה כיף, כיף איתך. כיף לדבר איתך. איזה כיף. ממש יפה האולפן, אני לא יודעת אם עיצבו אותו בשבילך. עשינו עיצוב מסוים פה, אבל זה אולפן חדש ומדהים פה בישראל היום, שהוא וואו, באמת. כן, מבחינתך עיצבו את זה בשבילך, תגיד כן. נכון, כן. ברגע זה, זה נכון, אנחנו חונכים אותו. זה נכון, אנחנו חונכים אותו. נכון. בחניכה, אולי לסיום, מי שמאזין, אני, באמת, יש לנו פינה שאני רוצה להנחיל, שנקרא טיפ-טיפה. טיפ-טיפה. כן. איזשהו תמצית, טיפ, ציטוט אה, שאפשר לקחת הלאה וליישם בחיים. מה שעולה, אני יודע שיש לך אה, אה, המון, אבל אחד. כל הזמן מדברים על אור בתקופה הזאת. ו... ועל חושך, ולא פשוט לשמור בעת הזאת על האור שלנו. ומצד שני אי אפשר לגרש את החושך, אפשר רק להעיר יותר. אז אני חושבת שבמרחבים כאלה, כמו סטארט-אפים, ובשיחות עם אנשים כמוך, שהן פתוחות ומאפשרות, ואין פה שיפוט, ויש פה רצון להיטיב ולתת השראה. אפשר לדבר באופן חופשי ולהיזכר ולה, מי אנחנו כדי שנוכל להעצים. אז העבודה העצמית שלנו, המקום שבו אנחנו יכולים להיות טיפה מוזרים וטיפה משונים או אקצנטרים או קיצוניים, כמו שאמרת, להעיז יותר. פחות לרצות ויותר להגשים ולהיות כמה שיותר ממה שאנחנו מרגישים רצון עז להגשים ולתקן וליצור ולהביא. בדרך כלל שיש טוב בקצה של זה, זה קורה יותר מהר מניסיון. אז לזכור את המשוואה הזאת היא מאוד מאוד פשוטה. אחרי זה שוכחים אותה, ממש לקח לי רגע להעלות את זה. אבל... היום מרטרוספקטיבה, אני יכולה להגיד שכל מה שלא נכנס למשוואה הזאת, אין לו ערך, mm -hmm. והוא נושר מהר מאוד. Uh, צריך לעשות תהליכים שלמים, מלאים. אמרת, טרנספורמציה זה בדיוק העניין. צריך לעבור את כל התהליך ולהטמיע את זה ולחיות את זה. ואז יש פירות, ואז הולכים להכי לה... נמוך. מדהים, והנקודות הנמוכות האלה, ואז זה חוזר, ואז זה חוזר. נכון, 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 ואת הזגרים זורקים על הרצפה ויש עץ חדש. זה מדהים, כי יש את השיר המדהים של, זה טיפ מדהים, יש את השיר של סיימון אנד גרפנקו, Sound of Silence. נכון. וזה Hello, darkness, my old friend, I come to talk to you again. וואו, אף פעם לא שמעתי את זה בהקשר הזה. הוא מברך את הקושי. מברך. הוא מברך את החיכוך, כי הוא יודע החושך. שבעקבותיו תהיה צמיחה והתעוררות. מדהים. כן, וזה, מבנה הספירלה. וזה מבנה הספירלה, זה בדיוק. זה, זה מבנה הספירלה, אתה חוזר, וכשאתה פתוח, וכשאתה עוצר, וכשאתה מודע לסביבה שלך, וכל התמות ש, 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 שדיברת עליהן, אז אתה, אתה, אתה... אז אתה... אתה מתרגש למצוא את החושך. נכון. נכון. כי החושך הוא מה שמגיע, בונה את האור. וזה מדבק. וזה מדבק, ויש לזה אימפקט, ויש לזה את האדוות, ואת כל הדברים שדיברנו. טוב, אז תביא חיבוק, היה כיף. איזה תענוג, ואני רוצה לפני החיבוק, לתת את התודות המדהימות, לבדיוק מה שאמרת, לכל היצירה המדהימה הזאת, אז קודם כל לעורכת התוכן המופלא, למורן פרארו, המפיקים גיל משעל ושי מרטינובסקי, מנהלת האולפן עדי לוי, ותודה גם לכל עורכי הוידאו, ועכשיו אנחנו נעשה את החיבוק. כן, נעשה אותו. שאנחנו מריחים לראות. אוי, מריחים לראות, אוי, איזה כיף. אוי, תודה, נשמה שלי. אוי, איזה הצלחה. איזה כיף.